כן. איזה כמות כבר יש לך בכוסית? מים? הוא לא יניח לך בחיים אם אתה לא מרוקן הנה, כוסית. כמה סטארט היום ממנו. לא, הוא לא יניח, חכה. לא, לכוסית עצמה. לא, צריך לרוקן כוסית. נו, איפה הבורג? צריך לפתוח פה. הנה הבורג, מה? זה? מה? זה הבורג. למה פתאום? זה עודפים. פתאום בחצי זה מרוקן לך את כל הדלק, מה זה עודפים? אבל צריך להוריד אותו בחזרה, תכניס את הפלאג. רגע, אני אביא לך את המפתח. תכף, אנחנו נוריד אותו, אבל תשאיר פתוח בינתיים. תן לי איפה הפלאג. יש לנו איזה 20 דקות בשקט, טוב. אנחנו בפנן, בדבש. תייבש טוב את הפלאג. עוד פלאג? לא. לא, אני לא מבין. לא, אז רק לייבש אותו. רגע, הוא צריך להיכנס לטיפול שבוע הבא. לקחתי ממנו, נתתי לו פלנטר 650 ולקחתי... אני היום הפפרצי. יש לי כלי צבאי, אני שם עליו צדיק וזהו, אני יכול להיכנס לכל בסיס פה בצפון.